ואז הוא כן. מה אתה חושב שאני אגיד לך? שגם כן וגם לא. למה לא? כי השאלה מה אתה מגדיר להיות מודע לשני צידי המטבע. אם להיות מודע לשני צידי המטבע פירושו בו זמנית לראות שחור ולבן, ורק, וזה מה שאתה רואה, אתה רואה שחור, רואה לבן ואתה רואה בו זמנית, אז אתה לא רואה כלום, נכון? אז אתה אפילו לא רובוט, אתה כלום, אתה כלום כאילו, לצורך העניין, אוקיי? אבל אולי המודעות בסופו של דבר היא לא מצב רק כשאתה רואה את שני צידי המטבע, אולי יש משהו מעבר לזה. כשאתה רואה את שני הצידי המטבע, ושבאחד הצדדים של המטבע, מה יש? טוב. בצד השני מה יש? קרה. יפה. אז זה לא המטבע, אז אני מדבר על מטבע אחר. שבצד אחד של המטבע מה יש? יש. בשני יש? אין. לא, גם לא על המטבע הזה. יש ויש. יש כלום. לא. בצד אחד של המטבע יש מטבע, בצד השני של המטבע יש משהו אחר. אין כלום. זאת אומרת, תחשוב שיש מטבע, מטבע, אוקיי? נגיד שפה יש טוב ורע, בסדר? נגיד, יש, לא משנה, מה שתרצה, סיב שני הפכים. עכשיו, לראות את שני הצדדים של המטבע, לא הכוונה לראות את זה ואת זה בו זמנית. כאילו, זה כאילו, אוקיי, אז מה זה לראות שני הצדדים? לראות את זה ואת זה בו זמנית, נכון? אבל אני לא מדבר על זה, אני מדבר על משהו מעבר לזה. אני מדבר על מטבע, שבצד אחד שלו יש, בצד אחד שלו יש מטבע, של המטבע הזאת יש שני צדדים, ובצד השני שלו אין כלום, בסדר? ולראות את שני הצדדים של המטבע זה אומר בעצם לראות שאין הבדל בין לא לראות כלום לבין לראות את שני הצדדים של המטבע. הבנת? וכשאתה רואה את זה, אז מה חסר פה? לא חסר פה כלום. אתה גם יכול להיות בעין הבדל ואתה גם יכול להיות בעין הבדל. הבנת? ואז אתה רואה את זה בו זמנית והכל מסתדר. אבל אתה נתת עדיין יתרון למהות. מה? לא, לא עובר קדימה, אתה. אתה במה נאחזת? אתה אמרת, יש לי מטבע, יש לו שני צדדים. טוב, רע. אני רואה את שניהם, אני מנוטרל, אין טוב ורע, נכון? אז אני אמרתי, לא. בוא ניקח את האין טוב ורע, נשים אותו בצד אחד, בצד שני נשים את היש טוב ורע. ועכשיו נראה את זה כמטבע. אז אין הבדל בין אין טוב ורע, יש טוב ורע. וכשאין הבדל בין אין טוב ורע, יש טוב ורע, מה יש לנו בסוף? מה קורה בסוף? מה קורה בסוף? אם אתה לא מבדיל בין אין טוב ורע ליש טוב ורע, מה קורה בסוף? קודם כל, מה הבנת אותי? לפני מה קורה בסוף, מה הבנת אותי? שבעצם... על איזה מטבע אתה דיברת, ועל איזה מטבע אני דיברתי? המטבע שאני דיברתי זה מטבע... של טוב ורע, שיש לו רק שני צדדים. יפה, אחד טוב, אחד רע. המטבע שאתה דיברת... רגע, ולראות את שני הצדדים פירושו. ולראות את... או מטבע שלך, מה זה לראות את המטבע שלי? המטבע שלי, כביכול, לפי ההגדרה של מה שעכשיו תיארת, זה בעצם לראות חצי מהאמת. לא, רגע, תעצור. אם נגדיר שהמטבע בצד אחד טוב, בצד שני רע, אז מה זה לראות את שני הצדדים של המטבע? אם נגדיר שיש לנו מטבע, שבצד אחד שלו זה טוב, בצד שני זה רע. אז אם רואים את שני הצדדים של המטבע, לאיפה מגיעים? לאין טוב ורע. אין טוב ורע. יפה, ואז נגמר, ואז אתה בבלגן, אוקיי? יפה, אבל מה אני אמרתי? על איזה מטבע אני מדבר? על מטבע אחר בכלל. אתה מדבר על מטבע שיש... אחר לגמרי. יש מטבע, שאתה הגדלת את זה, ואמרת שיש מטבע של אין הבדל בין טוב ורע, לא, שבאחד הצדדים שלו. שבאחד הצדדים זה אין הבדל בין טוב לרע, ובאחד הצדדים, בצד השני זה יש הבדל בין טוב לרע. לא, אין כלום. לא, אין הבדל הכוונה זה כלום, כי אם אין הבדל אז אין כלום. כן. בצד אחד יש לי, יש הבדלים רגילים, בצד שני אין שום הבדל. כאילו, גם לא שייך להגיד אין הבדל, כי אין הבדל פשוט. אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? אין הבדל ויש הבדל. תסתכל לפה. כשאין הבדל באמת, לא אומרים אין הבדל. כל מי שאומר לך אין הבדל זה כי יש הבדל. מישהו פעם אחת, אתה יודע, אין הבדל בין הקיר הזה לקיר הזה? לא, נכון? כי מה, למה הוא צריך להגיד את זה, נכון? אוקיי. כשבאמת אין הבדל, לא אומרים שאין הבדל. אם אתה אומר אין הבדל, אין הבדל, אז כנראה שאתה חושב שיש הבדל. אוקיי.
אתם הבנתם שמישהו אומר אין הבדל, אין הבדל, אז הוא אומר שהוא חושב שיש. אם לא היה, לא היית צריך להגיד ש... אם לא היה שום הבדל, למה אתה אומר לי שאין? אתה סתם לוקח דברים שאין, אתה אומר אין פה, אין הבדל בין העת הזה לעת הזה, לא אומר כזה דבר. ואז בעצם... רגע, ולכן, בצד אחד של המטבע אין כלום, כי כשאין שום הבדל, אז אין כלום. בצד השני של המטבע, מה יש לנו? הבדלים. בצד אחד כל ההבדלים, בצד שני כלום. וזה כל אחד זה רק חצי מטבע. אז אם אתה רואה את כל המטבע, מה בעצם קורה לך במוח? אתה דבר איתי. אז אל, רגע, חכה, אז אל תחשוב על זה. זה נתקע. זה לא נכון. אל נפתח למלא דברים חדשים. או נפתח, כאילו... טוב, בכל מקרה, בכל מקרה, השאלה שרצית לשאול כבר לא תהיה קיימת יותר, נכון? אז עכשיו יהיה לך הרבה יותר שאלות. תכף תדע. אם תבין את זה, לא תהיה לך יותר שום שאלה. יכול להיות שלא תבין את זה, אבל אם תבין את זה, לא תהיה יותר שום שאלה. אני צריך לחוות את זה. אוקיי, אז מה רצית לשאול בעצם, או שנגמר השאלה? מה רצית לשאול או שאין שאלה? השאלה שלי יוצאת מתוך הנחה. נקודת הנחה שאחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. מתוך נקודת הנחה. ולפי מה שהסברנו, יש את השאלה? לפי מה שהסברת כרגע? ברור שכרגע. אין שום שאלה בכלל. אבל מי אמר שזה נכון? מי אמר שמה נכון? מי אמר שזה בכלל אמת? מי אמר שמה אמת? מה שעכשיו תיארת. עד שאני לא חווה את זה, איך אני יכול לדעת? אני לא יודע. אוקיי, אז מה השאלה? אני רוצה להישאר בצד של מה שאני יודע כרגע. אז מה השאלה? השאלה שלי, לפי מה שאני יודע כרגע, ולפי מה שבן אדם יודע היום, לפי מה שאני יודע היום... אני מסכים איתך, אתה נכון, יש פה בעיה רצינית. מה לעשות? אני מסכים איתך, נכון. אוקיי, אז השאלה שלי, האם זה המצב הסופי או שאפשר להגיע למצב אחר? האם המצב שלך הוא סופי? כן. מה אתה חושב? שיוספי? כרגע אני חושב שכן, אבל אני מאוד... אני רק יכול להאמין שלא. אם אתה מאמין שלא או יכול להאמין שלא, אז אתה לא בטוח שיוספי. אמת או לא אמת? בטוח באופן יחסי. יפה, יפה. אז התשובה היא... בסדר, אז הנה, התשובה היא שלא, זה לא המצב הסופי, תעמיק עוד, אני טוען שתגיע למה שאני אמרתי. הבנו? ראיתם את זה פשוט זה? עייפנו אותו. לא, זה בגלל שהתעייפת? לא התעייפתי. לא, אני פשוט הבנתי. שוש, עכשיו אתה תסביר לו מה הייתה השאלה שלך, מה הייתה הנחת היסוד שלה, ולמה לסמך מה שאני אמרתי אין שאלה. כדי שהוא יראה שזה לא בגלל שהתעייפת, אלא בגלל שהבנת פה משהו חדש. אני צחק. השאלה שלי הייתה... שמי שחשב ש... השאלה שלי הייתה, בהנחה שבעיניי האמת היא אין הבדל בין טוב לרע, האם בן אדם הופך להיות רובוט במצב כזה חסר רגשות? בהנחה שזאת השלמות, בהנחה שזאת האמת המוחלטת, של אין הבדל בין טוב לרע. ואז בהבנה שלי אני... תיארתי את כל הווידאו הקודם, אוקיי? עכשיו, בעצם, מה שאליעד הסביר, שיש פרספקטיבה... מה שהבנתי במה שאליעד... ממה שאני הבנתי במה שאליעד הסביר, יש פרספקטיבה נוספת, שהיא נותנת את ההפך... יש אפילו... יש עוד בעצם... יש שכבה... יש את ה... אין... יש את ה... יש הבדל בין טוב לרע, וההפך שלו זה אין הבדל בין טוב לרע, שזה מטבע אחד, ויש צד נוסף של המטבע, שזה צד אחד של המטבע, שהוא בעצם... לא, בהתחלה, יש צד אחד שבו... יש צד אחד שבו אין הבדל בין טוב לרע. יש צד שני שיש הבדל בין טוב לרע, ויש מטבע אחד חדש שמקיף את כולם, ש... ש...
שהוא כלום בעצם. אין הבדל בין זה. לא, למה הבאת אותו בכלום? למה כלום? את רוצה להסביר לו? תסביר לו. למה לא? לא. הסברת את זה טוב אבל. אם בצד אחד יש, אם בצד אחד יש טוב, בצד שני יש רע, אז מה רואים מהמטבע? שזה אותו דבר שהם אחד. כן, רואים אחד. יפה, אז אם בצד אחד יש לי אין הבדל, בצד שני יש לי יש הבדל, אז מה זה המטבע? שיש הבדל ואין הבדל, זה אותו דבר. אוקיי, אז זה בעצם הכלום. למה כלום? למה אתה מגדיר אותו ככלום? למה לקרוא לו כלום?